הקורס עצמו הוא מאוד חווייתי, מכירים שם חברים, אנשים, כל האזור. גם מהקיבוצים, גם מהמושבים, גם מהעיר, הם יוצאים מפה מקצועים ועוברים טסטים. למדנו על התיאוריה, למדנו על הכלי, למדנו איך מתפעלים טרקטור, אחרי זה הלכנו לשיעורים, לשיעורי טרקטור, אחרי שעברנו תיאוריה. נותנים אווירה של ביחד, זה נקרא אצלנו הסיירת, ואחד עוזר לשני, תומכים אחד בשני. אני ממליץ לעשות את הקורס, אני חושב שהוא היה מאוד ברמה מאוד גבוהה, מאוד מקצועי. הרוב התלמידים באמת עוברים תיאוריה ראשונה וטסט ראשון.